אני 30 שנה עוסק במשפט חוקתי, כתבתי את הדוקטורט על חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, בזמן המהפכה החוקתית, הייתי מעורב בבג"ץ הפרטת בתי הסוהר, תקציב דו-שנתי, הופעתי בתיק הראשון שבג"ץ פסל חוק שסותר את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אני עמוק בקבוצה הזו. ואני בשנה האחרונה, אני הבאתי אמון במערכת המשפט. אני הבנתי שאין דבר כזה משפט, זה מאבקי כוח, השימוש במשפט הוא רק כלי במאבק כוח בין קבוצות, על הגמוניה ועל שליטה בחברה הישראלית. בדרך כלל באמת שבודקים את פסקי הדין, ומי עותר לבג"ץ, מאז שנות ה-80, את כל השינויים האלה, היו ארגוני שמאל שפנו. הימין, הקול שלו כמעט ולא נשמע, וגם אפילו בעתירה בעניין הסבירות, 38 ארגוני זכויות אדם מהשמאל הצטרפו, וכאשר ארגוני ימין רצו להצטרף, אמרו כבר מאוחר מדי, אין זמן. וזה באמת נותן תחושה לאנשים של חוסר הוגנות. אני חייב לומר שהתחושה הזאת היא מוצדקת. יש פה עוול. קוראים פה דברים שהם לא לגיטימיים בשום קנה מידה. כשאני מסתכל בתור חוקר במשפט חוקתי השוואתי שעוסק פה בנושא 30 שנה, ואני מלמד את הנושא הזה בחול, כמעט בכל מקום אפשרי, זה לא יאומן איזה הזיה משפטית אנחנו חיים. אנחנו לא חיים בדמוקרטיה, אנחנו חיים במשטר שנקרא יוריסטוקרטיה. אין שום מדינה בעולם שמתקרבת למחצית הכוחות של בית משפט עליון. אין שום מדינה בעולם שיש רבע מהסמכויות של היועץ המשפטי לממשלה. יש להם אינטרס פרופסיונלי, אינטרס של כוח לשמר בעצמם את הבחירה של השופטים, ואז דרך המקצועיות, זה לא פוליטי, זה מקצועי. אנחנו למדנו טוב מאוד כמה המקצועיות הזאת היא פוליטית, ולכן אם זה פוליטיקה, צריך לעשות רגולציה של כוח פוליטי, ואי אפשר לתת לצד אחד להשתלט עליו. אני יכול, היו 3 שלבים. שלב הראשון בשנות ה-80, ברק ביטל את עילת השפיטות, זכות עמידה, לקח את הסבירות והפך אותה למה שנקרא סבירות איזונית, כלומר שבית משפט מחליף את שיקול הדעת של מקבל ההחלטות. בשנות ה-90 זה היה מהפכה חוקתית, חוקי היסוד, לקח פיגום ובנה לארכיטקטורה שלמה של חוקה, והגל האחרון, אנחנו רואים עכשיו, ביטול של חוקי יסוד עצמם, זה כאילו אתה מסתכל על זה ואתה רואה איך מדינת ישראל הפכה מדמוקרטיה פרלמנטרית בשנות ה-80 לדמוקרטיה חוקתית בשנות ה-90, לדמוקרטיה על חוקתית, שהיא בעצם יוריסטוקרטיה. ואני חייב לומר, בתור בן אדם שהייתי מלגאי של הקרן החדשה, הייתי עורך דין באגודה לזכויות האזרח, הימין צודק לגמרי בתביעה שלו. יש פה משהו לא הוגן שקורה וחייבים לתקן. השמאל מחזיק בכל מוקדי הכוח, בכל שדות הכוח למעט המערכת הדמוקרטית, המערכת הייצוגית. אתם רואים כמה זה קשה, כי ברגע שכל הכוחות פועלים ביחד, הם כופפו את המערכת הפוליטית.